Audio Jungle. דוקטור אילן טל, שלום. הלאה, אני חוזר עם שאלות מהפייסבוק וזה. אוקיי. שאלו. ספר, מה קורה שם? ככה, היא אימא לילדה בת שנתיים, שאלה מה קורה, מה אומרים לה כשיש אזעקה, הם חוטפים אותה ישר ויוצאים, מה להגיד לה באותו רגע. אז קודם כל אני רוצה להזכיר להורים שמה שחשוב זה מה שקורה איתם. לחטוף את הילדה נותן רק יותר איזו תחושה של לחץ ואי שקט. קודם כל תרגיעו את עצמכם. עוד 10 שניות תיקחו אותה, תרגיעו את עצמכם, זה הרבה יותר טוב. Okay. המשפטים הנכונים להגיד הם משפטים שמתארים את מה שקורה באותו רגע. משפטים אמיתיים שלא משקרים. אנחנו יורדים למרחב המוגן ואנחנו נעלה עוד מעט. את רוצה לקחת איתך משהו, במבה הזה, ועדיף כבר להכין מראש איזה משהו שהילדה יודעת שיש איזה שגרה. ברגע שאנחנו יורדים למטה, לוקחים את הדובי, לוקחים את הזה, לוקחים whatever. ואז בעצם יש איזה שגרה ברורה. בוא נזכיר שהשעון מתקתק ברגע שהאזעקה נשמעת, ולא לכולם יש דקה וחצי. נכון, אבל אפשר לשים ליד הדלת. את הדובי הקבוע שיורדים איתו, ואז הוא שוט, לוקחים אותו בדרך. פנתה אליי אימא לילד בן 5, שהיא אומרת בגן הייתה אזעקה, והוא חזר מהגן, והוא אמר, אימא, זה היה תרגיל. אז היא אמרה לו, נכון, זה היה תרגיל, ואם זה נכון להגיד לו ככה או לא להגיד לו ככה, כי זה הרגיע אותו. דעתך. באופן עקרוני, עדיף לא לשקר לילדים. אני יודע שזה מורכב. רגע, למה היא גם התשאלה? כי ברגע שהיא משקרת, היא מרגישה בעצמה לא טוב. וכשהיא מרגישה לא טוב עם זה, אז הוא מרגיש רע בזה. אפשר להגיד, זה לא בדיוק תרגיל, אבל זה באמת כמו תרגיל. זה הרגיש כמו תרגיל. כי כמו בתרגיל, גם הייתה אזעקה וגם ירדתם. זה כמו, לא מדויק, אבל כמו. תמשיכו כמו תרגיל. תגיד, לקחת את הילד בן 5 שלי בבוקר ולהראות לו את הנפל של הרקטה כדי להראות לו, הנה אתה רואה כיפת ברזל מצליחה לתת להם בוקס והם נופלים ככה בלי לעשות שום דבר, זה טוב או שזה קצת? התשובה לדעתי חד משמעית היא לא. מה שאנחנו עושים, מה שאנחנו עושים, אנחנו רספונסיביים לילדים. אם לילדים יש צורך לראות, להבין, אז אולי כן. כן. אז שואלים אותם, מה אתה, זה, מה אתה מבין לגבי כיפת ברזל? אני גם, ילד בן 5, כיפת ברזל זה אולי קצת מורכב. יש אנשים ששומרים עלינו. יש אנשים חזקים וטובים, הם שומרים עלינו. שמעת את הפיצוץ, זה בגלל שהם שומרים. עם כוחות על, עם כוחות. אגב, בכל הכיפות שאני הסתובבתי בהן, בדרום, במרכז, זה בפירוש אטרקציה לילדים.